What happens to the family unit upon arrival in Auschwitz? What happens to human beings? Ovadia came from a close family with solidarity, yet he saw his mother on the ramp and couldn't help her, and saw other families being torn apart. There was nothing he could do. This is the continuation of the dehumanization process. Arbamo tishe viu otanu mi Birgenau le Auschwitz, egneso otanu בתוך השער הזה, אני הגעתי לשער הזה, קראו לי עובדיה ברוך. אני עברתי את השער הזה, נהייתי מספר 109,432. הגדר הזה שאתם רואים פה, אף אסיר לא יכול להתקרב פה. פה יש שלוש גדרות. הגרמנים היו מסמנים בשפה הגרמנית זהירות לא להתקרב 5 מטר, כי ב5 מטר היה יכול להיות אדם מתחשמל פה. הכל החוטים האלה היו נדלקים כאילו אתה מדליק אש בבית. וזה כל הלילה לא יכולת לנשום מהזמזומים של החוטים שהיה בוער. הכל היה בוער. אבל יש אנשים שלא התייאשו, אני אמרתי, אני מפה אני אצא. אני מפה אני אצא, ויצאתי. עובדה שאני חי.